מהפכה התעשייתית הרביעית, איך היא נוגעת בחיינו? אנחנו נוטים לומר שהכל הוא תוצאה של איזושהי מהפכה תעשייתית מתמשכת, הפעם המהפכה התעשייתית הרביעית, אותה מהפכה שחיברה את הכל לאינטרנט, הכניסה את הביג דאטה, מאפשרת אולי בעתיד לייצר את אותן מכונות אוטונומיות, ומביאה לנו חדשנות שפוגשת אותנו בכל מקום ומקום. כבר אמרו לפניי שהאירוע הזה גם מייצר איזושהי מציאות אקספונציונלית, שהיא לא רק אתגר במובן הזה שאנחנו נכנסים למימד טכנולוגי שהוא בקצב משתנה כמעט בלתי נשלט, אלא הוא משפיע על כל דבר ודבר. תחשבו על מה אנחנו יכולים לחזות במציאות כזאת, איך אנחנו מלמדים אנשים שהיו רגילים למהפכות בעבר, אבל מהפכות ליניאריות, להיכנס לפתע לעולם שבו הכל הוא אקספונציונלי. זאת אומרת, אנחנו בעצם נמצאים בקצב משוגע שבו אנחנו לא מספיקים להכין את האנשים לקצב השינויים. כשמוסיפים לזה גם את הבינה המלאכותית, והנה לנו בכלל אלמנט חדש לגמרי שנכנס לחיינו ומשפיע על כל דבר ודבר. פעם אולי ידענו לגדר אותו, והיום אנחנו אומרים שכמעט שום דבר לא יהיה ניתן לעשות מבלי שנמחשב אותו. מה זה אומר עלינו ברמה הערכית? מה זה אומר לאן אנחנו הולכים מבחינת הטכנולוגיות? מה זה אומר לגבי מקומות העבודה? לגבי איך אנחנו מכשירים את הדור הבא? מה זה אומר לנו על בכלל מה יהיה מקומו של האדם ביחס ללא דם, ביחס לטכנולוגיה? מי יעבוד אצל מי בעתיד? במאה ה-12 פרגנו להיררכיה של הידע, נתנו לזה איזשהו מבנה, גם יצרו כל מיני סיגמנטציה בתוך האוניברסיטאות. דרך אגב, עשו את אותו הדבר גם בבית החולים. עשו את אותו הדבר גם בחטיבות העסקיות. עשו את אותו הדבר בצבא. האם זה יעיל? האם זה טוב? האם זה מאפשר לשרוד? אולי לא. אולי צריך לפרק חלק מההיררכיה. אולי צריך לעבוד על שילוביות הרבה יותר גדולה. אולי צריך לחבק את השינויים, לא לחפש את ה-back to normal. למה האוניברסיטאות היום מכשירות את התלמידים שלהם? מישהו יודע פה כמה תלמידים יוצאים מהאוניברסיטאות, מגיעים אלינו לרעיונות ואפילו לא יודעים איך להתקבל לעבודה? הכשרתם אותם לג'וב? אני שואל, אני לא יודע. והנה עוד נקודה מעניינת. מול איזה בעיות הם הולכים להתמודד? טכנולוגיות? מישהו יודע להגיד היום מה הטכנולוגיות שמתמודדו בתוך עשור? ואם אנחנו לא יודעים להגיד מה הטכנולוגיות שמתמודדו בתוך עשור, מה אנחנו לומדים? שהם צריכים ללמוד כל הזמן. צריכים להיות בעלי יכולת למידה באופן קבוע, כל הזמן, מהרגע שהם נולדו, לפני שההורים שלהם הולידו אותם, ועד סוף חייהם. נתנו כזאת עוצמה טכנולוגית לאנשים ביד, אנחנו נותנים להם כל כך הרבה דברים. בטלפון הקטן של כל אחד מאיתנו יש יותר ממה שחללית אפולו עלתה לאוויר.